וידבר אדוני אל משה לאמור. דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת קל, איש אשר ידבנו, ליבו תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. ותכלת וארגמן ותולת שני ושש ועזים. ואורות אילים מעד ימים ואורות תחשים ועצי שיטים. שמן למאור בסמים לשמן המסחה ולקטורת הסמים. אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית קל כליו, וכן תעשו. ועשו ארון עצי שיטים 2.5 ארכו, ו1.5 רחבו, ו1.5 קומתו. וציפית אותו זהב טהור מבית, ומחוץ תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. ויצקתיה לו 4 טבעות זהב, ונתתיה על 4 פעמותיו, ו2 טבעות על צלו האחת, ו2 טבעות על צלו השנית. ועשית ודי עצי שיטים, וציפית אותם זהב. והבאת את הבדיים בטבעות על צלעות הארון, לשאת את הארון בהם. בטבעות הארון יהיו הבדיים, לא יסורו ממנו. ונתתיה אל הארון את העדות אשר אתן אליך.